אנשים פה ניסו לסנטה לראות את המצב. ואנחנו היינו נוסעים מטוסים קלים. סוף שבוע הלוך, יום ראשון חוזרים, כל הזמן מטוסים קלים. הם הפעילו חברה שלמה. ואתה, הכשירו שם איזה מסלול, אתה בא, הוא היה בא להתחיל לנסוע, לא מצליח, שוקע, היינו יוצאים החוצה, תוקפים, פתאום זה היה מצליח, הוא היה אחרי זה עומד על מקום יותר חזק, היינו קוצים לפנים, אמרתי לו, זה מטוס, זה מריצה, איך שעולה למעלה אתה חושב שהוא עומד, זה מטוס זה? הוא היה בהלם, אני סולומון מתאים, הייתי יושב על יד הטייס, קקה, סתם, קומביין. חבר של סולומון? כן, הוא הביא אותו, הם יחד עושים טיסות. הוא הביא אותו? יש לו גם רישיון לטייס לפייפרים, לקומביינים כאלה, והם יחד מפעילים קומביינים. הוא ראה את העבודה ברח. אז עכשיו... אז זה היה לי למעלה, אני רוצה לומר עכשיו, זה נוסע או שזה עומד? אומר לי, זה טס, אבל רציתי לראות שזה עומד. זה ברח עליי, בקישור. זה, עכשיו אתה אומר. ולאיפה באת? ישראל יביא מישהו אחר עכשיו. הייתה ממריה. קומביין אשכרה. בשביל זה גם